מזמור קא, לדוד מזמור. חסד ומשפט אשירה, לך אדוני אזמרה. אשכילה בדרך תמים, מתי תבוא אלי, אתהלך בתום לבבי, בקרב ביתי. לא אשית לנגד עיני דבר בליעל, עשו סתים שנאתי, לא ידבק בי. לבב עיקש יסור ממני, רע לא אדע, מלושני וסתר, רעהו אותו עצמית, גבה עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל. עיני בנאמני ארץ לשבת עמדי, הולך בדרך תמים הוא ישרתני. לא ישב בקרב ביתי עושה רמייה, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיני. לבקרים עצמית כל רשעי ארץ, להחריט מעיר אדוני כל פועלי אוון.